תודה רבה לפרופסור איבון פרידמן על הסדר ההיסטורי. על מנת להעמיק את ההבנה, האם יש כאן ויכוח אמיתי עם בסיס עובדתי, נשמע את אחד המומחים בתחום, לבחון את מה היו אומרים בני השיח מהצד המוסלמי, אילו היו כאן הערב. אני מתכבדת להזמין את דוקטור מרדכי קדר, מזרחן ומתמחה בחקר תקשורת ההמונים של העולם הערבי. דוקטור קדר, בבקשה. גבירותיי רבותיי, ללא ספק הסיפור הצלבני תפס הרבה מאוד תשומת לב ברטוריקה, הייתי אומר, הערבית המודרנית, ערבית סלש איסלאם. אנשים שוכחים, בעיקר כאן, מתעלמים מהעובדה שאותו גיבור גדול שהביס את הצלבנים, לפחות בו לקראת תום המאה ה-12, 187, כפחיתים, ירושלים וכו', הוא בעצם אותו סלאח א-דין, מציגים אותו כגואל, כמושיע, כאחד שהציל את כבודו של האסלאם, לא גם את האסלאם עצמו, אבל שוכחים שבעצם הוא היה מורד במלכות. את זה אין כמעט, לא תמצאו אזכור. כמעט לחלוטין בתקשורת הערבית. ולמה אני מתכוון? הממלכה הבאסית, או האימפריה הבאסית, שושלת הבאסית ששלטה באסלאם, מאמצע המאה השמינית עד 1258. זאת אומרת, משהו כמו 587-8 שנים. מה שסלאח א-דין עשה, זה היה 80 שנה, 70 שנה לפני שהיא קרסה. זאת אומרת, הבן אדם היה מפקד כוח צבאי שהוא הקים והחליט על מלחמות, לצאת, החליט על אויבים. תארו לעצמכם מח"ט גולני פה במדינת ישראל מחליט מי אויב, מתי לצאת למלחמה, כש לא אכפת לו מה קורה עם השלטון במדינה. גבירותיי רבותיי, סלאח א-דין, עם כל ההילה שעושים סביבו בעולם האסלאמי, יש התעלמות כוללת מהעובדה שהבן אדם הזה היה אחד הגורמים לקריסתה של האימפריה או של השושלת העבאסית. כי אתה לא יכול להרשות מצב שיש מדינה, אבל כל מפקד חטיבה מחליט על מלחמות. אין מדינה כזאת, זה לא מדינה זה, זה קשקוש. אז זה, הייתי אומר, מעין איזושהי התייחסות סלקטיבית או התייחסות רומנטית לעניין ההוא של סלאח א-דין, תוך התעלמות לחלוטין מהאספקטים הבעייתיים שהיו לו על השפעת העולם האסלאם. רוב השיח הערבי המודרני כך מדבר עליו, כמובן מצד, בתוך רמיזה ברורה למדינת ישראל, שכמובן גם מביאים לזכותו את העובדה שהוא הצליח, הוא היה קורדי, אבל הוא הצליח לאסוף הרבה מאוד קבוצות, הרבה מאוד קבוצות לדעתי. יום אחד הסתכלתי על כמה, איזושהי רשימה, היו לפחות 20 קבוצות שהיו שם, לאו דווקא קורדים, גם ערבים וגם בלוצ'ים וכל מיני, כל מי שהיה יסודי המזרח התיכון, גם מצפון, זאת אומרת מה שהיום קזחסטן, אוזבקיסטן, כל החברה הללו, גם הם היו אצלו כנראה בצבא. ולזכותו ייאמר שהוא הצליח לאחד ולהרכיב צבא מקבוצות שאולי אפילו לא יכלו לדבר זו עם זו בגלל השפות השונות. זה כן, כאשר הרמיזה היא למה שקורה היום בעולם הערבי, המריבות והמחלוקות והמלחמות הפנימיות, כל מה שאנחנו הערבים של היום, המוסלמים שלהם צריכים, זה סלאח א-דין אחד שיבוא, יאחד את כולם וירכיב צבא אחד חזק כנגד הצלבנים המודרניים. מה שנראה סלביון אל ג'ודו, הוא הנאו-צלבני, כפי שאני חושב שראוי נכון לקרוא להם יותר. והשיח הזה של הנאו-צלבנים של ימינו, זה אחד הדברים, לדעתי, המאתגרים ביותר להבין את מה שקורה היום בעולם האסלאמי, ולמה הם מתייחסים כנאו-צלבנים.
יצאו לא מעט דברים כתובים, ספרים, והיום, כמובן, עם התקשורת האלקטרונית, אז יש אתרי אינטרנט ודברים, או ספרי אינטרנט שיוצאים בנושא הזה, זה יותר זול להפקה. והייתי רוצה להביא לכם כאן, במסגרת הקצרה שיש לי, כמה דוגמאות למה הם קוראים נאו-צלבנים. יש כמה ספרים, דבר ראשון, בשם הזה. אחד נכתב ב-93 אדם בשם יוסף אל-עסי אל-טאוויל, הנאו-צלבנים על חבלה ת'אמינה, זאת אומרת, מסע הצלב השמיני. הם סופרים שבעה מסעות צלב, והנה, עכשיו אנחנו במסע הצלב השמיני. זאת אומרת, רואים קונטינום, כן? רצף, אחד לאחד, מה שקרה אז, מה שקורה היום, זה לא יותר מאשר מסע הצלב השמיני. כותרת משנה של הספר, מחקר על סיבות האהדה האמריקנית והבריטית לישראל. זה מסע הצלב השמיני. כן? הבריטים, אמריקאים, יחד נוצרים והיהודים נגד ישראל. וכאן אני צריך לתת איזושהי הערה שהיא הייתה גם נכונה אז וגם נכונה היום. על פי התפיסה האסלאמית, לא הרדיקלית, האסלאמית הקנונית, האסלאם הוא דת שהגיע לעולם לא בשביל לחיות בשלווה ובשמחה ובססון עם הדתות האחרות, בדעי הקודמות, אלא בשביל להחליף אותה. הם לקחו את תיאוריית ההחלפה הנוצרית, ה-Theory of Replacement, שאומרת שהנצרות הגיעה לעולם בשביל להחליף את היהדות. היו המוסלמים ואומרים, לא, כן, זה נכון היה בזמנו, אבל היום האסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף גם את היהדות וגם את הנצרות. זאת אומרת, הנצרות והיהדות הם דין בטל, דת בטלה, לעומת האסלאם שהוא דין חק, דת אמת. וכל מה שאי פעם היה יהודי או נוצרי, הופך להיות למוסלמי, כי האסלאם ירש את הדתות הקודמות, ולכן אברהם ויצחק ויעקב ודוד ושלמה וישו ויוחנן, כולם מוסלמים, כי הם האמינו באל אחד, ואם הם האמינו באל אחד, אז מה יכולים להיות אם לא מוסלמים? הרי הנצרות והיהדות בטלו, אוקיי? זאת אומרת, הרי-אינג'ינירינג של העולם, על פי התפיסה האסלאמית, בעצם יוצרת את כל העולם, לפחות מה שהיה בידי היהודים ועדיין בידי הנוצרים, אני מדבר על תקופות קודמות, שייך לאסלאם. לכן למשל, המסגד של רמלה, למשל, המסגד הקשתות, היה פעם כנסייה. במרכז הר הבית, איפה שהיום כיפת הסלע, הייתה כנסייה. מסגד הרומאים בדמשק, היה כנסייה. היה סופיה באיסטנבול, ב-1453, הופך לכנסייה. בלי סוף כנסיות, בסיציליה, בספרד, הופכות למסגדים. כי בשביל מה הם צריכים כנסייה? הרי הנצרות דין בטל, דת בטלה. זאת אומרת, העניין הזה של התייחסות אל הצלבנות אז והיום, זה בעצם קונספירציה של הנוצרים אז, והיום קואליציה נוצרית יהודית, כן, התמיכה האמריקאית, כדי ששתי דתות בטלות יוצאות יחד כנגד דת האמת. זה הקונטקסט הדתי שדרכו צריך לראות את כל מה שקורה מסביב לתפיסות הללו לגבי הצלבנות החדשה או הנאו-צלבנות. ואני רק מתוך הבלרב של הספר, אותו, כן, יוסף אל-עסי אל-טאוויל, שהוציא את הספר על המסע הצלב השמיני, המחבר מתאר את ההשפעה היהודית בארצות הברית ותפקידם של היהודים בבחירות בארצות הברית. הוא דן בעמדת הקתולים והפרוטסטנטים כלפי היהודים, ומתאר את הנוכחות היהודית במורשת הנוצרית. בהמשך הוא מתאר איך, מבחינה היסטורית, הגיע מצב עד די כך שארצות הברית היא בעלת ההגמוניה על הפוליטיקה הערבית. זאת אומרת, הם לא רק שהם שולטים לנו על המדינות דרך החוק הבינלאומי, אלא גם דרך ההסדרים הכלכליים, הפוליטיים והכל. כן, וישראל, כן, וישראל עולה על כל שכניה. כן, ישראל היא הבלבטית של המזרח התיכון, על פי מה שהוא טועה. המחבר מתחיל בתוכנית הבריטית והרצון להשכין את היהודים, לשכן את היהודים בפלסטין, הצהרת בלפור, ארצות הברית הוא
דחיית הציונות ונטייתה לישראל בכל השנים. המחבר מתייחס גם לעניינים אתיים, דתיים, מדעיים ופילוסופיים, ומסיים את ספרו בתיאור המערכת העולמית החדשה והסיבות לכישלון המדינות הערביות. זאת אומרת שהצלמנות החדשה היא כבר לא בשביל לכבוש את ארץ ישראל ואת הפריפריה, נגיד סוריה ואולי קצת דרומה לכיוון מקה, כפי שהיה גם ניסיון כזה, אלא פה מדובר בצלבנות גלובלית. ואנחנו היום, הגלובוס הוא היום האזור שהצלבנות החדשה, הנצרות, רוצה לכבוש, כאשר כמובן העולם האסלאמי מאינדונזיה ועד לוס אנג'לס. ולכן אנחנו איתם היום, עוד ספרים שמחוברים השנים, נורדין חליל כותב ספר על בייברס, תחת הכותרת רועב אל סליביים, זאת אומרת, הפחד של, של הצלבנים. למה? כי הוא היה בייברס, הגיבור. הציינת על מה שקרה עם אלבי ווילם, הם מייחסים את זה לגורו, לגנרל הצרפתי, שהם טוענים, אני לא יודע, לא הייתי שם, אבל הם טוענים שכשהוא הגיע לדמשק, הגנרל הצרפתי, במלחמת העולם הראשונה, הוא הלך לקבר של סלאח א-דין ובעט בו. ככה, רק עליה. וכן, אין למילה רק עליה שום תרגום אחר, רק לראות, שהוא בעט בקבר. זאת אומרת, זלזול, אתם יודעים, נעל זה לא בדיוק דבר נקי, ועם הנעל שאתה מדביק אותו לקבר, זה ביזיון. זאת אומרת, לא רק שהוא כבש, הוא גם הולך ומבזה את אותו סלאח א-דין שהוא עומד, וזה גורו חי. זה היה אחרי קרב מייסלון ביולי 1920. אז זה גם כן חלק מהצלבנות החדשה שמבזה את מי? את סלאח א-דין. יש בארץ, התנועה האסלאמית, במהרג'נים שלה, כן, בהצהרות שהיא עושה באום אל-פחם, כל שנה באמצע ספטמבר, החל מ-1996, סלאח א-דין הוא הגיבור. ובקליפים שהם מציגים, הוא תמיד על סוס, זה הדמות על הסוס עם הדגל הירוק, זה סלאח א-דין, זה הדמות הסטריאוטיפ של החיובי, כן, של סלאח א-דין. אין כמעט קליפ שמוציאים ולא כולל את הדבר הזה. גברת בשם סורי, פובליציסטית סורית בשם אבתיסאם טרייסי, כותבת באל-ג'זירה לפני קצת יותר משנה, ב-17.5.2017, כותבת כך, אני מצטט חלקים ממאמר גדול שלה, של אל-ג'זירה כמובן, ערוץ הג'יהאד התקשורתי, שלמען הגילוי הנאות אני מופיע שם, כותבת, מה שנשאר היום מסלאח א-דין אל-איובי הוא הרעיון, אשר הפך אותו לסמל לאומי ודתי בקרב עמי האזור, והוא רעיון שחרור בית אל-מקדס, כן, בית אל-מקדס זה השם הקלאסי של ירושלים, שמשמעותו זה שחרור פלסטין. מי שלוחם נגד סלאח א-דין היום, הם מי שנלחמים בדיוק נגד הרעיון הזה. והיא מתכוונת כאן, כן, לאינטלקטואלים ערבים. ולכן ריסוק העם הסורי, רבותיי, היא מדברת לפני שנה, היא כבר שש שנים לתוך הבלגן של סוריה שאנחנו רואים אותו היום, ריסוק העם הסורי לידי כוחות הקהילה הבינלאומית וכוחות אזוריים היום, לא נוזים זה ישראל, אינו אלא המשך המלחמה הזאת במטרה להנציח את קיומה של מדינת ישראל, שלעולם תחיה בדאגה משכניה עד אשר היא תוודא את הסתלקות הרעיון הזה מתודעת העמים שמסביבה. זאת אומרת, הרעיון של סלאח א-דין והשחרור. זאת אומרת, יש פה ריב קוסמי, ריב אסקטולוגי כמעט, בין הרעיון של מדינת ישראל כמשליחת אירופה במקום הזה כנאו-צלבנות, לבין הרעיון האסלאמי של שחרור, טיהור הארץ מן רג'ז אל-יהוד, מהטומאה של היהודים שנשלחו לפה על ידי הנוצרים, אחרי שלא הצליחו לסלק אותם שם בשואה, ולכן תקעו אותנו פה בגרון, ולכן המאבק פה הוא כזה, הוא מאבק על כל הקופה. היא ממשיכה וכותבת, לכן קמו הצלבנים החדשים, והם המשך טבעי ישיר של אלו שסלאח א-דין מלחם בהם, כדי לתמוך
בפרויקט הישראלי, מתוך ניסיון לעוות את תדמיתו של סלאח א-דין אל-איובי. זאת אומרת, אין כל אלה שמדברים על סלאח א-דין כמחת גולני שמחליט על מלחמות, אני אומר גולני סתם, כן? הסמל בתודעתם של האינטלקטואלים, של השלטון, החיים בכסף שמקבלים מנישוק ידיים ורגליים של שליטים ערביים. היא כאן מכוונת את החיצים שלה כנגד מצרי בשם דוקטור יוסף זיידן, שאין כמעט פרה קדושה בעולם האסלאמי והערבי שהוא לא שוחט אותה בשידור חי, באופן קבוע. והיא תוקפת אותו בעצם במאמר הזה, שהוא בעצם הסייען מבפנים של הנאו-צלבנים, שכל תפקידם זה, כן, הם רוצים לאלף את הציבור, להרעיל את מוחם של האנשים דרך אמצעי התקשורת. רק במאמר מוסגר, יוסף זיידן יום אחד דיבר על מקור של קדושת ירושלים באסלאם, איזשהו, כן, שזה אל-אקצא בכלל נמצא בירושלים והכל. מה שאני גם כן טענתי באחד אחד הזה. הלכו האחים המוסלמים, לקחו ספיץ קרינסו, לקחו כמה, איזשהו משפט שהוא אומר, משפט אחד שאני אומר, מסקנה שלהם, יוסף זיידן למד אצל מרדכי קדר, כדי לפסול אותו, כן? אולי אני למדתי ממנו, הלאה. טלאל סאלח בינאן כותב בעיתון מוקז הסעודי ב-12 לדצמבר 2017, רבותיי, נדבר על דברים שהדיו האינטרנטית בקושי יבשה, אחרי שטראמפ הודיע על החלטתו להעביר את השגרירות לירושלים תחת הכותרת ירושלים והנאו-צלבנים. הוא אומר כך: ניסיונות המערב להשתלט על ירושלים לא חדלו מאז האימפריה הרומית ולפניה. זאת אומרת, זה לא התחיל עם הצלבנים, עם הפרנקים והאחרים. זה כבר הרומים, הרומאים, באו לפה בשביל... זה שהאסלאם עוד לא היה, זה לא חשוב. אלכסנדר הגדול, יוונים קודם לכם, מה כן? הקולוניאליסט החמדן חמד אותה במאה הרביעית לפני הספירה. אגדות התורה, אגדות התורה, ובדיות הברית החדשה אשר לא חדלו מאז שהערבים כבשו את ירושלים באפריל 637. כל אלה, ככה היא כותבת, כל אלה הם ניסיון להכניע את פרח העמים, פרח הערים. פרח הערים זה אחד הכינוי של, ירושלים, זהרת המדי. להכניע את פרח הערים להגמוניה של המערב, והיא האייקונה של חמדנותו הקולוניאליסטית בארצות המזרח וחלק ממורשתו האנגלו-יהודית, החל ממסעי הצלב ועד הקמת מדינה יהודית בפלסטין בסוף שנות ה-40. זאת אומרת, כל מה שטראמפ עושה עכשיו בזה שהוא מכיר בירושלים, זה רק חלק קטן, זה רק המשך עוד חוליה קטנה בשרשרת של מזימות מערביות יהודיות שנועדו לתקוע לנו בגרון פה ישויות נוצריות יהודיות, למרות שזה, כן, שזה התחילו כבר בימי הרומאים. הלאה, אחמד מחמוד אבו זייד, כבר ב-2008, אומר כך: הנאו-צלבנים, מלחמה נגד האסלאם, בעלת צורות ואמצעים שונים. זאת אומרת, זה מלחמה נגד האסלאם. והוא כותב כך, ואני מצטט חלקים מתוך מה שקודם: הצלבנים שונאים את האסלאם והמוסלמים מאז ומעולם. השתלטו על ארצות המוסלמים, שאפו להחלישם ולשלוט על אוצרותיהם ולגזול אותם. באוזניים ערביות, הנפט. גם אחרי מלחמות הצלב, הם המשיכו בשנאתם ולבשו את צורת המזרחנות, האוריינטליזם. זאת אומרת, המלחמה של המערב נגדנו זה לא רק מלחמות ממש עם רובים ותותחים, וזה לא רק כיבוש הנפט שלנו, אלא גם האוריינטליזם. כן, מי שמכיר את הוויכוח הגדול בין אסכולת ברנרד לואיס לבין אסכולת אדוארד סעיד לגבי איך לחקור את המזרח וכל הדברים הללו. והיום זה יצא מצב שהיום, אם אתה בא ואומר שאתה אוריינטליסט בעולם, מסתכלים עליך בבוז. מה? היום זה לא יפה להיות מזרחן. היום אתה צריך להגיד שהמזרח כולו
נופי צופים, גן עדן עלי אדמות, שרק בגלל הקולוניאליסטים היו שם כמה בעיות, אוקיי? אם כן, הם המשיכו בשנאתם ולבשו את צורת המזרחנות והמרת הדת לנצרות. זאת אומרת, פעולות מיסיונריות בקרב המוסלמים כדי ל... זאת אומרת, כאן אתה כבר לא מדובר על כיבוש הרצות, אלא כיבוש הלבבות. הם גרמו להפלת החליפות של 1924, כשקוש. מוסטפא קמאל אטאטורק ביטל את החליפות בטורקיה ב-23-24, כיוון שהוא רצה להפוך את טורקיה למדינה מודרנית, אירופאית. הוא רצה, זה לא שהם צרפתים או בריטים באו. הוא ראה למה טורקיה, כן, האוטומנית, נכשלה במלחמת העולם הראשונה, הניח או הסיק שזה בגלל האסלאם, שתקע את המוסלמים בעבר, ובשביל להצעיד את טורקיה החדשה למודרנה, הוא החליט להיפטר מן האסלאם. הכתב. כן. זו, הרבה דברים הוא עשה, לא נאריך בזה. הוא רצה לחלם את טורקיה, להפוך את כיוון התפילה, הייתי אומר, של הטורקים ממקה ללונדון. כיוון התפילה התרבותי, כן? זאת, וזה, אז מה, הוא עשה את זה כמזימה מערבית? זה היה מזימה, הוא היה משוכנע שזה מה צריך לעשות. כדי להפריד בין המוסלמים ולזרוע ביניהם מחלוקות ופירוד. אגב, מוסטפא קמאל, כתוב בגלל הדבר הזה, נתפס היום בעולם האסלאמי כמעין אנטיקריסטוס, כן, כמעין אויב האסלאם, יחד עם השח הפרסי. הם שאפו לקעקע את אמונת המוסלמים בקוראן, את אמונתם במוחמד ובסיפורים על חייו. אז המאמר עצמו די גדול, כל אחד מהם זה פרק שלם. למשל, אמונת המוסלמים בקוראן, המזרחנים הללו, כל מה שהם רוצים להוכיח זה שהקוראן, שזה הרי דבר, דברו של אללה למוחמד שהורד על ידי המלאך גבריאל בווחד, זאת אומרת בהשראה, כל הקוראן הזה, ככה הם משתדלים אותם צלבני או צלבנים, הם רוצים להוכיח לנו שהקוראן זה מועתק מהתורה, מועתק מהנביאים, מהכתובים, מהמשנה, מהתלמוד, מהברית החדשה. כי מה לעשות, מי שקורא את הקוראן, בעיקר פרק 12 תקראו, כן, הפרק על יוסף, זה בדיוק, כן, פסוק אחרי פסוק, של פרשות וישב, מקץ, ויגש, ויחי, כל הסיפור של יוסף עם האחים שלו, מרגע שהוא נולד, או התחיל לחלום חלומות, יותר נכון, עד שהוא, כן, מקבל את האחים שלו במצרים. כל הסיפור הזה בתוך פרשת יוסף. נו, אז מה? אז זה בגלל ש... יחליט כל אחד מאיפה זה הגיע, אוקיי? אז לבוא ולהגיד שהקוראן מועתק מחומר יהודי ונוצרי, זה מזימה נאו-צלבני. בשביל להוריד אצלנו את האמונה בקוראן. הלאה, הם רוצים שאנחנו נפסיק להאמין במוחמד ובסיפורים על חייו. זה כך חדיף, האסלאמי. כן, אותם נאו-צלבנים, כן, מזרחנים, והיא נותנת שמות שם ממש, גולדציר, שטיינשניידר וכל הסקולרים הגדולים של האסלאם שהיו במאה ה-19 בגרמניה. מדברת על כך שהם עשו צחוק מהחדית' כדי להגחיך את מוחמד ולהפוך אותו לפדופיל, כן, כן, אחד שמתחתן עם ילדות בנות שש, כמו אשתו עיישה, או אחד שפוליגמיסט, כן, שהיו לו, מי יודע, כמה אנשים בהיות ובעונה אחת, זאת אומרת, הופכים אותו ליצן, עצמי דמים, חסר עקבות, חסר מוסר, חסר בושה, כן, כמובן מתוך הסיפורים. הם מציגים את הסיפורים על קדושים, על חייו, האידיאליים, כסיפורים נחותים. הם, הנאו-צלבנים, רוצים להכפיש את המוסלמים ואת תדמיתם עם כל מיני פרסומים ושקרים על האסלאם, על מה שהם עושים, על המוסלמים היום, בכל מקום. הם רוצים להפיץ את החילוניות בין המוסלמים על ידי כל מיני רעיונות חדשים שחודרים לאסלאם, עם כל מיני אינטלקטואלים שלומדים במערב, מוסלמים שלומדים במערב, והם מחברים כל מיני ספרות ומאמרים שנועדו לקעקע את האמונה שלנו באסלאם, פלישה תרבותית ורעיונית לארצות האסלאם, וכאן מגיע הדבר הנורא ביותר שהנאו-צלבנים עושים לנו, הם מקלקלים את הנשים ואת הבנות שלנו. למה? כי הם נותנים לבנות כל מיני רעיונות של יופי ושל ביגוד ושל שיפור ההופעה ושיפור הגזרה
וטלפונים סלולריים שנותנים חופש לכל ילדה בת 16 לדבר שהיא רוצה, מתי שהיא רוצה, על מה שהיא רוצה, בלי שלהורים יש פיקוח הזה, ואין דבר יותר חמור מבחינת המוסלמים על הדבר הזה שהכל מגיע מהמערב במסגרת מלחמה צלבנית אחת גדולה, שזה היום הדרך שלהם להרוס אותנו על ידי תקיעת כל אותם פלאי טכנולוגיה, שאני מדבר על עיתונאי נשים, שזה בכלל הדבר, התמצית הזבל המערבי, שאני מדבר על אמצעי התקשורת והערוצי, אתם יודעים מה, בטלוויזיה והסרטים שהם מוכרים לנו ולכחים אותם לראות. ולכן כל המסע הזה של המערב נגדנו, כדי לקלקל אותנו, להוציא מאיתנו את האסלאם, זה בעצם המלחמה היום. המלחמה היא כבר לא על ארץ ישראל, המלחמה היא כבר גם לא על הגזרה הגלובלית, הזירה היא על הלב, על האמונה שלנו, על הזהות שלנו, על זה אנחנו היום נלחמים נגד הצלבנים החדשים. המיסיון, גם יודעים, כן, לדבר על מדינות שהופכות כמדינות איסלאמיות, למדינות נוצריות, כמו למשל הפיליפינים. עכשיו יש גם כן קבוצות ש... לסכם. הנאו-צלבנות, כפי שנתפסת היום בשיח הערבי המודרני, מקפלים לתוך הכותרת הזאת של נאו-צלבנות את כל הצרות שיש לעולם האיסלאמי היום, שהוא טוען, או טוענים אנשים בשמו, שהכל הגיע מן המערב. מאוד נוח, כי המעטפה הזאת שכתוב עליה מילה צלבנות וצלבנים, יכולה להכיל כל דבר. ממלחמה על ארץ, דרך מלחמה על עיר, עבור למלחמה על כלכלה, דרך עניינים שקשורים למגדר, כמו נשים, פילוסופיה, הכל אפשר להציג כאיזושהי מלחמה נגדנו, להכניס את זה לתוך הצלבנות, אין עכשיו מלחמים ממשיכים, וזה, כפי שאתם זוכרים, המסע הצלב השמיני, שאנחנו עדיין נמצאים בתוכו. זה הייתי אומר, האופן שבו אנחנו היום שומעים השיח, האנטי-צלבני שמסתובב היום בתקשורת הערבית, ואתם יודעים, בערבית אומרים פיש ג'ומרוק על כלל. אין מיסים על מילים. אפשר להגיד מה שרוצים. וסלאם עלייקום ורחמת אללה וברכתו.